ברוכים הבאים. אחד הדברים היפים בתוכנית זיק ריוורד זאת האפשרות שכל חבר בקבוצה, בלי יוצא מן הכלל, כל חבר בתוכנית יכול להרוויח כבר בחודש הראשון יותר כסף מעלות האוטושיפ החודשי שלו. ואם לטובת העניין ניקח את הדוגמה שאדם מצטרף והפקיד לקרן הבידים, רכש 1,000 בידים, ובהנחה שבוא נאמר בשביל המספרים העגולים אנחנו נהנים מ1.5% חלוקת רווחים יומית, משמעות היא שעל 1,000 בידים אנחנו הולכים ליצור רווח של $450. אם דמי המנוי שלנו עומדים על $100, אנחנו נמצאים פה ברווח מאוד משמעותי, אוקיי? פי 4.5 למעשה מההשקעה. ההמלצה היא לשלם את התשלום של האוטושיפ בחודש הבא ובחודש הבא לאחריו כמובן, באמצעות כרטיס האשראי, על מנת לא לפגוע באפקט הצמיחה של קרן הבידים שלכם. יחד עם זאת, אותם החברים שיחליטו כן לשלם את האוטושיפ הבא שלהם מקרן הבידים, מקופת הבידים, אני כרגע הולך להציע לכם איך הדבר הזה נעשה טכנית במערכת. ואני גם אציין שאותם אנשים שבונים רשת יכולים לשלם את האוטושיפ שלהם במקום מקרן הבידים, אוקיי? גם מהעמלות שמקבלים בגין בניית הרשת, אוקיי? אז בואו ניגש ברשותכם במשרד האחורי שלנו לדוח שנקרא Retail Profit Pool. במידה ואנחנו יודעים שאנחנו מרוויחים $15 ליום, אנחנו יודעים שעלות האוטושיפ שלנו עומדת בערך על $100, אנחנו מבינים שאנחנו צריכים פחות או יותר 7 ימים לפני תום החודש ממועד ההצטרפות שלנו. זאת אומרת שאם נגיד הצטרפתי ב5 לינואר, אז ב5 לפברואר אני יודע שאני אמור לשלם פעם נוספת, אז בערך שבוע ימים לפני כן אני אמור לדאוג להעביר את ההגדרה שלי מ-100% הפקדה של כספים לקרן הבידים ל-0%. אוקיי? אנחנו מעדכנים את זה. והמשמעות היא שכל הרווחים היומיים בשבוע הזה מועברים ישירות לקופת המזומנים כאן. אוקיי? ל-cash available. ומאוד מאוד חשוב לזכור כמובן, בעוד 7 ימים מביצוע הפעולה הזאת, אחרי שאנחנו מסיימים את החודש, להחזיר את זה ל-100% על מנת שהקרן שלנו תגדל. אני שוב פעם חוזר ומדגיש שמה שכרגע אני מציג זה רק למי שממש ממש חייב לשלם את האוטושיפ שלו מקרן הבידים, למרות שהדבר הזה הוא לא מומלץ. תנו לקרן הבידים לצמוח, לעבוד עבורכם, תנו לה כסף לעבוד עבורכם במקום שאתם תעבדו עבורו. אוקיי? יחד עם זאת מי שהחליט, אז זאת למעשה הדרך. אפשר לגשת כאן למסך, ל-cash available, כרגע יש לנו פה 146.5 בקירוב דולר. אנחנו ניגש ל-request check, ונבחר באפשרות השנייה שנקראת to pay my silver or gold or diamond. דרך האפשרות הזאת אנחנו משלמים את דמי המנוי. אנחנו ניגשים כאן למסך שנקרא click here. אפשר כמובן את הפעולה הזאת לעשות במהלך החודש, ולא להמתין לסוף החודש. ולשם הדוגמה אני כרגע יבצע העברה של $1. אלחץ על apply now, ואנחנו נקבל פה הודעת אישור. אנחנו נוכל לראות בטבלה למטה, במחלקה שנקראת Account Management Tools, זה כאן, באפשרות השלישית, כאן אנחנו צוברים את כל הכספים לתשלום האוטושיפ הבא שלנו. אנחנו יכולים לשלם את האוטושיפ דרך כרטיס האשראי, אנחנו יכולים לשלם את האוטושיפ מהיתרה שהצטברה לנו בקופת האוטושיפ. כמו שאתם יכולים לראות, אני עד היום העברתי לקופה הזאת $115.30. זאת אומרת שהאוטושיפ שלי במקרה הזה, שאמור לרדת בעוד 4 ימים, אוקיי, ירד לי מכאן ולא מכרטיס האשראי. אני את רוב הכספים האלו העברתי לאו דווקא מהקופה, אלא העברתי אותם מהעמלות שלי, כי מאוד מאוד חשוב לא לפגוע בפוטנציאל של הקופה שלכם לצמוח. אוקיי? אני כרגע אראה לכם, אחרי שעשינו את זה, ברגע שיגיע כמובן מועד התשלום, בעוד 3-4 ימים, אוטומטית המערכת תחייב את הכסף שיש ביתרה בקרן האוטושיפ. גם אם בוא נאמר האוטושיפ שלכם עולה $100 ואתם העברתם משם רק $65, מה שהמערכת תעשה, היא תחייב $65 ראשית מהיתרה שיש לכם באוטושיפ, ועוד $34 ל-$99 בסך הכל, $34 היא תחייב את כרטיס האשראי. זה מדהים, קל, פשוט ונוח. למרות שאני ממליץ בפעם השלישית בסרטון הזה, אם יש לכם קרן בידים, תנו לה לצמוח, אוקיי? ותשלמו בחודשים הראשונים את האוטושיפ מכרטיס האשראי שלכם. זה לא משנה מאיזה כיס זה יוצא, בסופו של דבר החשבון הוא אותו חשבון. למי שמעוניין לשלם את האוטושיפ שלו דרך העמלות מבניית הרשת, הוא ניגש ל-reports, ל-commissions cash out report, אוקיי? וכאן הוא אמור למצוא את המסך, את השורה הפתוחה
שמאפשרת לו פה לבצע איזושהי העברה. אני פשוט מאוד כרגע לא יכול להראות לכם את זה כאן, אבל אמורה להופיע לכם פה שורה, בדיוק כמו שהראיתי לכם מקודם, שמאפשרת להעביר כסף לאוטושיפ, לוחצים עליה ומשם ממשיכים. זהו, תודה רבה לכם על ההקשבה ומאחל לכם המשך הצלחה ורווחים משמעותיים